שם הקורס, גננות וסייעות, התמודדות עם אלימות והתנהגויות לא מותאמות בגן הילדים. מפגש מספר 7 הוא מפגש מקוון, בנושא המשך משחק ההצלחות, יישום ופתרון בעיות. שם המרצה, מורת מורים, בן שמחון עדנה. הפגישה הראשונה עם המנחות נערכה ב-16/1/2017. המנחות נחשפו בפעם הראשונה למערכת המודל, לא הכירו את העבודה במערכת. הם קיבלו הנחיה ראשונית להיכרות עם מבנה הסביבה של הקורס, והסבר המטרות שלהם שהן ניהול ברור של יחידות הקורס, ארגון המידע של הקורס במפגשי הקורס, יצירת משימה אסינכרונית בכלי שיתופי. המשימה שלהן הייתה ליישם את מה שלמדו, לארגן את המידע של הקורס וליצור את המטלה האסינכרונית. ואז תבוא. במסגרת העבודה שלי אני נוהגת לבדוק את הסביבות במודל ולשלוח לכל אחד ממורי המורים מייל לגבי מה שראיתי בסביבה. כשנכנסתי לסביבה של הקורס של עדנה וקרינה ראיתי שעדיין גם כעבור שבועיים לא העלו חומרים לסביבה, לכן שלחתי מייל והצעתי את עזרתי בהעלאת חומרים, ביצירת המטלה. כמו כן, הזכרתי שהשנה אנחנו מקפידים שכל המטלות יוגשו רק בסביבת המודל ולא באמצעות דואר אלקטרוני או כעבודות מודפסות. יש לציין שבתחילת השנה כל מורי המורים קיבלו ממרכז מפגן נהריה מכתב שהשנה כל העבודות כל המטלות צריכות להיעשות באמצעות הסביבה במודל. עדנה יצרה את סביבת המפגש המקוון על פי ההנחיות שלי. בכותרת כתבה את מספר המפגש, את תאריך המפגש, וכתבה שזה מפגש מקוון. בצד ימין הציגה את הפעילות. בצד שמאל אנחנו רואים את כל הקבצים הקשורים למטלה. בשלב הראשון יש לציין המנחה לא העלתה את רכיב המטלה, ואני התייחסתי לכך בהמשך העבודה שלנו. כתבתי משוב לעדנה, ובו התייחסתי לרכיבים בהם השתמשה. הוספתי את המלצתי לרכיב פורום NG. בחרתי ברכיב הזה מכיוון שהפעילות היא פעילות שיתופית, והכלי מאפשר למשתלמות להציג את עבודותיהן ולהגיב אחת לשנייה, כך שמתבצעת למידת עמיתים. בנוסף לכלי זה יש יתרונות על פני כלי פורום אחרים. בין היתר הוא מאפשר למנחה לקבל התראות כאשר משתלם מוסיף פוסט לפורום. כשנכנסתי לקרוא את המטלה מאוד שמחתי. ראיתי שבאמת ההנחיות של המנחה מכוונות לאינטראקציה בין המשתלמות. המטלה הייתה מטלה מעודדת שיתופיות. היא מבקשת מהמשתלמות להעלות פוסטים ולהגיב זו לזו. ביום של המפגש המקוון, המשתלמות נכנסו למטלה ולא מצאו אותה. מסתבר שבהגדרות רכיב כלליות לא שינינו את הזמינות מהסתרה להצגה. צריך לשים לב כי ברירת המחדל היא הסתרה. אולי שווה לשנות את זה באופן כללי. המשתלמות לא מצאו את הפורום של המטלה, אבל הם ראו למעלה את פורום הלומדים. ובאופן קולקטיבי כולן נכנסו ומילאו את המטלה שלהם בפורום שבמבוא הקורס. ניתן לראות שמרבית המשתלמות העלו פוסטים, חלקן גם קיבלו תגובות לפוסטים שהעלו. המשימה מסתיימת ב5 במרץ, אז נכון לרגע זה עדיין המשימה פתוחה, ואני מקווה שיהיו עוד תוספות. נכון לרגע זה 15 מתוך 20 משתלמות העלו פוסטים.